שנה טובה, תקטרו לכם. אז דירה הניהולית של עמידר ועשרות עובדים מלאי התלהבות התגייסו ערב ראש השנה לאריזת חבילות מזון המיועדות לדיירים המבוגרים. מזל כלים. כשאנחנו מדברים על עמידר או על דיור ציבורי, זה לא רק ארבע קירות. אנחנו מדברים גם על ואל האנשים שנמצאים בתוך הדירות שלנו, דירות של עמידר. עוד מעט יגיע גם אליכם. לכבוד החג, דברים טובים. תודה רבה. זה לראות איך אנחנו דואגים לאנשים. איך שיהיה להם חג, שיהיה להם מה לאכול בחג, שהם יוכלו לשמוח בחג. עמידר מנהלת היום 40 בתי דיור מוגן ברחבי הארץ ומעניקה שירות לעוד עשרות אלפי קשישים הגרים בדירות שבאחריותה. וההתגייסות הזו, ערב וחג, היא אירוע שהפך כבר למסורת בשנים האחרונות. אנחנו מחלקים פה אלפי חבילות שי לקשישים שגרים בדיור המוגן של עמידר ובדיור הציבורי, ואנחנו מרגישים מאוד בערי מזל לעשות את הפעילות הזו, ומבחינתנו זה פשוט שליחות. חג שמח. כל חבילה שכזו בשווי מאות שקלים הועברה להמוני דיירים קשישים של עמידר. שלום. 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 מתנה צנועה מחברת עמידר. אני שמחה מאוד, תודה רבה. דואגים לאנשים שלנו שיהיה להם ארוחה כמו שצריך בערב החג. מדברים חברתי, עושים חברתי. שתהיה שנה טובה. כל טוב. תודה רבה. הצורך בחבילות האלה עצום. עמידר בדקו וגילו שבלי הסיוע הזה לא יוכלו דיירי הקשישים לחגוג את ראש השנה. אתם לא מבינים. איזה מזל זה. אנחנו רואים חשיבות גדולה מאוד להעניק דווקא לאותם אנשים, לאותם קשישים, לאותם מבוגרים, את אותה אהבה שלנו והערכה שלנו אליהם. יופי, שנה טובה ובריאות טובה לך ולכל המשפחה. כן, תודה רבה. להתראות, שלום, שלום. שלום. אנחנו באים ואומרים, דיור ציבורי זה לא רק הדירה, זה לא רק הנכס, זה גם לדאוג ולסייע ככל הניתן גם לאנשים שגרים בתוך הדיור הציבורי, ואנחנו מרגישים ברי מזל שיש לנו את הזכות לעשות את זה. חג שמח. שנה טובה. תהיו בריאים כולם. לחמם את הלב, ממלא את הלב. ככל שאתה עושה ונותן, ככה אתה מקבל חזרה. הרגשה נפלאה. חג שמח. חג שמח ומה? שנה טובה. שנה טובה ובטוחה. אמן. ובטוחה.